אז רז ואני מתכננים כרגע את המסע הקרוב ליפן, 42 לילות בכל היבשת מאוקיידו ועד אוקינאווה שבדרום, באיים הדרומיים. וכרגע אנחנו עובדים ממש חזק על הסקשן של קיוטו. זה נופל בערך באמצע הטיול שלנו, 10 לילות באזור קאנסאי בקיוטו, כולל אוסקה, נארה, אפילו איזה טיול יום להירושימה. וככה עלה לי מפעמים קודמות כל מיני טיפים והצעות ייעול מטיולים קודמים, שהייתי שמח לחלוק איתכם, ככה שזה יחסוך לכם כל מיני אי-נעימויות בעיר הענקית הזאת. אז נתחיל בעצה שהיא ככה מאוד כללית, אבל היא באמת תאפשר לנו להתקדם עם כל העצות האחרות. אל תזלזלו בגודל של קיוטו. קיוטו היא פשוט עיר עצומה. מומלץ מאוד לחלק אותה לאזורים, צפון, דרום, מזרח, מערב, מרכז, פריפריה, איך שנוח לכם. אבל אל תנסו לעשות את כל קיוטו ביום אחד, ותחלקו את הזמנים שלכם ביעילות, ככה שבכל יום אתם יוצאים לכיוון אחר. עוד דבר שהייתי לוקח בחשבון בקיוטו, זה את עניין התחבורה הציבורית. קיוטו שונה לגמרי מטוקיו בהיבט הזה. אין רשת סבוכה של מטרו לכל מקום, יש לכם פשוט 2 קווי סאבווי שחוצים אותה לאורכה ולרוחבה, וכל יתר הנסיעה בקיוטו מתנהלת בעצם או באוטובוסים או במוניות. אלא אם כן אתם מעדיפים ללכת הרבה ברגל או לקחת אופניים מהמלון שלכם, שזו גם אופציה. עוד קטע בקיוטו זה המקדשים שלה. יש לה, מהמקדשים הכי יפים ביפן כאילו נמצאים בקיוטו, אז זה פשוט לא עושה חסד עם חלק מהם, אם משלבים כמה מהם באותו יום. אחת הטעות הכי גדולות שאנחנו עשינו בטיולים הקודמים שלנו זה פשוט לנסות, לא בדיוק להספיק כמה שיותר ביום אחד, אבל לא הקדשנו מספיק זמן לכל מקדש. אז כן הייתי כזה בוחר מקדש אחד כל יום, משהו כזה, ופשוט נהנה מכל הטוב שיש לו להציע. אז בכל אופן, אל תנסו כאילו לשלב יותר מ2-3 מקדשים גג ביום אחד. אחד היתרונות המובהקים של קיוטו זה המחירים של הלינה שם. אז בקיוטו לדוגמה זה באמת המקום להתפזר עם התקציב, מה שנקרא. אתם יכולים לקחת שם מלונות 5 כוכבים ב-300 שקל ללילה, וממש ככה ליהנות מהשהות שלכם. אז עלות המחיה שם, גם האוכל, יחסית זולה, וזה מוביל אותי באמת לנושא האוכל. כאילו אין לכם מה לנסות למצוא שם מסעדה ספציפית כזו או אחרת, באופן כללי ממש טובות, וההצעה הכללית היא פשוט ללכת לסייר שם ברחובות, כן, באזור גיון או באזור שיג'ו במרכז העיר, ובאמת לנסות, לטעום, לראות מה עובד יותר, מה עובד פחות, ואני כמעט בטוח שלא תתאכזבו. אם אתם צריכים המלצה ספציפית על רמניה מעולה באזור גיון, לכו למוסושין. אחת הרמניות הכי טובות שאכלנו ביפן באופן כללי. אכלנו באחת נחמדה ליד הר פוג'י, וזאת לא נופלת ממנה בכלל. זה מאוד ידידותי לתיירים, כי אתם מזמינים ממכונה באנגלית, ואז הצוות מכין לכם את הרמן ככה מול העיניים, אתם ממש יכולים לשבת איתם על הבר, לנהל שיחה, להכיר אנשים מעניינים, ממש חוויה טובה שהייתה לנו בקיוטו, וזו רק דוגמה אחת למקום מדהים כאילו שאכלנו בו בעיר העצומה הזאת. אז לא הייתי דואג בקטע של האוכל, פשוט לכו ותתנסו. עוד קטע עם מקדשים, תתזמנו טוב מתי אתם הולכים לבקר בכל מקדש, כי יש מקדשים שהם פשוט מפוצצים במהלך היום, כמו מקדש הזהב, כמו פושימי אינרי, מקדש העמודים. לדוגמה, במקדש העמודים עדיף להגיע או מוקדם בבוקר, סביבות 5, 6, 7 בבוקר, או אפילו לקראת ערב, בשקיעה יותר. יש מקדשים שפתוחים 24/7, ואז אתם יכולים לבקר בהם מתי שבא לכם, וגם החוויה היא הרבה יותר כאילו אותנטית ועמוקה, הייתי אומר, כשכל האורות כזה, הכל כתום מסביב, והכל נורא חם ומזמין, מאשר מאוד תעשייתי כזה ומפעל לתיירים כזה, שהמון אנשים פשוט עומדים בפקק ורק מחכים לקחת תמונה או משהו. בעיקר ביער הבמבוק, בהרשיאמה זה קורה גם כן. אז תעשו איזה מחקרון קטן, כמובן שכשאנחנו נהיה שם בקרוב אנחנו ממש נזכור כמה מהמקדשים שהכי אהבנו, ונעשה לכם ככה סקירה מקיפה על מתי מומלץ להגיע, אפילו נקודות וזוויות מעניינות לצילום שם. אבל אם אתם ממש הולכים בקרוב, עוד לפני שנעלה את הסרטון על המקדשים, אז יש לכם, אגב, מהטיול שלנו, אתם יכולים לראות כמה מהמקדשים הכי יפים בקיוטו, מקדש השלום, ננזנג'י, קיו מיזודרה, דברים כאלה.
אבל אם אתם מגיעים לשם ממש בקרוב, תעשו איזה מחקרון קטן לגבי מתי מומלץ להגיע למקדש הזה, כדי שלא סתם תגיעו עם עוד נחיל של תיירים ופשוט תמצאו את עצמכם רק מחפשים את היציאה. באופן כללי, אם היו לי 3 או 4 לילות בקיוטו מתוך הטיול שלי, הייתי מתכוונן לישון כמה שיותר קרוב לתחנת קיוטו, לתחנה המרכזית. זה שומר אותי גמיש ונייד לכמעט כל העיר ואזור קנצאי באופן כללי, אם אני רוצה לעשות טיולי יום לנארה או לאוסקה הסמוכה. אם יש לכם שבוע או אפילו יותר מזה, כן הייתי מפצל את הלינה ל3 לילות ליד התחנה ועוד 3 לילות, 4 לילות במיקום אחר, לדוגמה במרכז העיר, בסביבת טירת ניז'ו, וככה אתם יכולים לחקור אזורים אחרים של העיר הזאת, מבלי להתנייד יותר מדי, בלי יותר מדי מעברים. עכשיו, האזורים הבולטים בעיר הזו, הייתי אומר, זה אזור גיון, שזה האזור המסורתי, נמצא כזה צפון מזרחית לתחנת קיוטו. זה אזור שהרבה יותר בא לידי ביטוי בערב, שהחשיכה יורדת, כולם מנסים ככה לצלם איזו גיישה. ממש לאחרונה חלו חוקים חדשים בנוגע לזה, ויש רחובות שלמים שפשוט אסור לצלם בהם, ומי שמצלם חוטף קנס ואפילו יותר חמור. אז כמובן תנהגו באיפוק ובכבוד לחוקי המקום. יש שם גם תושבים, אנשים כאילו בתים פרטיים של אנשים, אז אי אפשר לעשות מה שרוצים שם. אחת הסיבות למה היפנים המקומיים די כזה מעשו על כל הזרים והתיירים שמגיעים לקיוטו ספציפית, גם בגלל שהם משאירים הרבה זבל וגם בגלל שכל מיני מעשי ונדליזם שנצפו, לדוגמה בהרשיאמה שחורטים על כל מיני במבוקים, דברים מאוד מאוד לא נעימים שמשחיתים ככה את ההוואי של העיר המדהימה הזאת. אז אני בטוח שההתלהבות תהיה עצומה, אבל תנהגו באיפוק. סך הכל עיר ואתם אורחים של המקום הזה, אז תתנהגו בהתאם. חוץ מגיון, יש את אזור נישיקי מרקט, שלא רחוק משם האמת, אפשר להגיע תוך רבע שעה, 20 דקות ברגל אפילו. נישיקי מרקט זה שוק מקורה, שאתם בעצם, אם נפלתם על יום מאוד מאוד חם או יום גשום, אתם יכולים להעביר שם בין חצי יום ליום די בקלות, עם כל מה שיש לעשות שם, כל מה שיש לאכול שם, המון חנויות של ביגוד, ציוד טיולים, אומנות, דברים כאלה, מזכרות. עשיתי סרטון בדיוק על מה אפשר לעשות בקיוטו, ונישיקי מרקט תופס מקום נכבד מהסרטון הזה, אתם מוזמנים לראות, ועד אז אל תפסיקו לטייל. אני מקליט את הסרטון הזה, עושה סיבוב עם הילד, ופשוט מולנו טווס. זה טווסה בכלל.